ערב טוב צופות וצופים, וערב טוב, ואני שמח ונרגש וגאה ומתמוגג לשדר איתך ארז, כי הרבה שנים לא שידרנו בערב. חמש שנים, משהו כזה, עוד ימים עברו, ימים חלפו, מה העניינים ארז? אתה יודע, בפרטי בסדר, בלאומי... זהו, אנחנו דיברנו אתמול, היום, שאמרנו לפני התוכנית, אמרתי, תשמע, אני מבואז, אמרתי לך, למה? אתמול היה לדעתי יום מאוד משמעותי בבית המשפט, גם מבחינת ההבנה של ציבורים גדולים, הגענו לרגע המשפט מתוך הבנה שאנחנו נמצאים בסיוע של גל של עבירות, פאוולים. חשיפות על מערכת המשפט, הם על הגריל. הם על הגריל היום. נו, אז אנחנו צריכים בעצם, אתה יודע, אולי המצב שלנו טוב יותר. האמת היא, בהסתכלות ישרה, הסיכוי שהיינו מגיעים לאן שהגענו, על הרגליים, כשנתניהו על הרגליים, כשכל הכוח של המערכות פה הופעל נגד נתניהו, התקשורת, מערכת המשפט, הכל, כל העוצמה. והגענו על הרגליים, ולא רק שהגענו על הרגליים, לא רק שהציבור לא השתכנע שנתניהו מושחת, לדעתי יותר ממחצית הציבור השתכנעה שאם יש שחיתות היא נמצאת במערכת המשפט, הדבר הזה הוא מדהים, ובכל זאת, תראה, כפיות הטובה. תראה, אני אגיד לך משהו, המזל שלנו, חשבתי על זה, בגין אמר איני יכול עוד, נתניהו אומר אני יכול עוד, הוא לא מפחד מזה, הוא עומד מולם והוא מאפשר לנו בעצם לחצור, בעצם אנחנו חושפים דרך התיק הזה, דרך המובידיק הזה, הכל עולה, כל הזרומה, כל השיט עולה ובביוב. אבל אתה אמרת דבר נכון. בניגוד לפרקליטות ולמערכת המשפט שמנקה ומכסה ומתייחת ומשתמשת בעיניי במונח הביזיוני שנקרא חזקת התקינות. אמרו, כן, מנדלבליט חתם תצהיר בדיעבד, רטרואקטיבי. ראיתי מה היום כתב הקרמניצר הזה. אז יש לו חזקת התקינות. לנו אין חזקת התקינות. לנו יש עובדות. ארז, בוא נדבר על העובדות. תראה, הרי מה אמרו לנו כל הזמן? אני תזכר, כשחקרו את ניר חפץ, את פילבר, את עדי המדינה, את הר יארו, כל הזמן אמרו, מהם ציפו להביא את ראיית הזהב. כן. נחזור 3 שנים כן. אחורה, אמרו, הוא יספק את ראיית הזהב. קיבלנו ראיית זהב? קדחת. נדה. קיני. גורניש, לא רק ראיית זהב, אפילו ראיות לקיבל. עכשיו, זה לא אני ואתה אומרים. אני מחזיר אותך לכתבה של דנה וייס בחדשות 12 שהתלוותה, כן. גרסת מקורבי מנדלבליט. כן, שהוא פגשת בטעות ברחוב, בטעות, פתאום מאופר בטעות. כתבה של... כי בן אדם יוצא מאופר לרחוב בטעות. במתחם שרונה. 20 דקות כתבה, גרסת מקורבי מנדלבליט. מה הציטוט שמובא שם שהוא אומר למקורביו? אם לא עדי המדינה, אין תיק 4,000. עכשיו, א', עדויות... אין תיק 4,000. אגב, איך אנחנו יודעים את זה? זה שהם מנסים עכשיו להעליל עלילת שווא על בועז בן צור, כדי להקדים את מילצ'ן ואת הדס קליין, כי זה נוח להם, כי זה סיפור יותר ברור. תיק 4,000 מתפורר להם בין הידיים, הם עברו מה שנקרא, מסיקור אוהד, אחר כך הם עברו ל... הענות חריגה. הענות חריגה, ועכשיו פתיחת דלת. מה זה פתיחת דלת? למה, מה, שאול אלוביץ' הוא דורמן? מה זה השטויות האלה? כן, שהדוגמאות שהם מביאים להענות החריגה עם פתיחת הדלת, זה 300 מקרים, שבתוכם מקרים בודדים קשורים לנתניהו. ולא נחקר עליהם. ו-150 הוא לא נחקר עליהם, שזה המשפט של קפקא. להאשים אדם בבית משפט על דברים שהוא לא נחקר עליהם, זה קפקא מפורש. עכשיו... כן. אני צריך להתקדם. אין ראיות, אין ראיות. עכשיו בוא נראה איזה ראיות כן קיבלנו, בלי שהושקע שקל, לא מאות מיליוני שקלים על נתניהו, בלי שהושקע שקל. איזה ראיות זהב קיבלנו בשנים האחרונות? איילה חסון הביאה לנו ראיית זהב, שמנדלבליט בכלל לא היה אמור להתמנות ליועץ המשפטי לממשלה, כי התיק שלו לא נסגר מחוסר אשמה, כמו שהם נתנו לבית המשפט העליון, ושי ניצן נתנו לבית המשפט העליון להבין כדי להעביר את המינוי שלו. זו ראיית זהב אחת. ראיית זהב שנייה, קיבלנו את ההקלטה שבתקופה הקריטית של פתיחה בחקירות, התנעת המהלך, מנדלבליט חש שהוא הוחזק בגרון. כן, ההקלטה. שי ניצן ודינה זילבר שתפרו אותו. כן. עמית סגל הביא לנו את ההקלטות האלה. גיא פלג הביאו את ההקלטות האלה. עמית סגל הביא לנו גם את ראיית הזהב, איך התנהלו החקירות עם תרגילי החקירה הפסולים, שעד היום אסורים בפרסום, אחד של ניר חפץ. אמרנו, אין תיק 4,000 בלי ידי המדינה. איך נראו החקירות של ידי המדינה? סחיטה באיומים בשיטות אפיוטיות, שטאזי, גם על ניר חפץ, בהמשך התוכנית נמשיך לדבר. אנחנו לא נעצור, אנחנו נעבור, יש לנו הזדמנות, כי אנחנו אוהבים לדבר על הדברים הללו, אבל האורך המרושע של התוכנית מכריח אותנו, כי צריך להתחיל בחדשות. נחזור לנושאים הללו, ארז פה איתי, וכיף שאתה פה איתי, ועכשיו מה יש לנו בתוכנית? הערב בסיפור המרכזי, נרדמו בשמירה, מכת גנבות הציוד בצהל מגיעה לשיא מפוקפק. גנב רכב חדר לבסיס אסטרטגי, הסתובב בין מטוסי F-35 ונמלט. בדיקת ערוץ 20, כך הפכו מחנות צבאיים למחסני הנשק של גורמי פשיעה, לעתים בשיתוף קצינים וחיילים. מרמת גן באהבה. עיריית רמת גן הפיצה לתושבי הסקר פוליטי ומוטה לטובת מפלגות רק לא ביבי.
ראש העיר מכהן כראש מטה הבחירות של גדעון סער. חגיגות השכר, דוח שפרסם האוצר, מצביע על שכר גבוה מהממוצע במגזר הציבורי, בייחוד במערכת הביטחון. משבר הקורונה לא הביא לירידה וקיצוצים, אלא לעלייה בסכומים המשולמים לעובדי מדינה. מיד באולפן, הממונה על השכר באוצר. בחירות 2021, ראש הממשלה נתניהו ממשיך לחזר במרץ אחר הציבור הערבי, ומתחייב למנות אחר הבחירות את המצטרף החדש לליכוד, נעיל זועבי, לשר בממשלתו. וגם, האם ואיך, יפתחו מוסדות הלימודים ביום חמישי. הסיפור המרכזי מתחילים. ושוב ערב טוב צופות וצופים וערב טוב לארז תדמור. ערב טוב אראל הגדול. תשמע, אראל הגדול קטן, לא משנה. תשמע, אתמול קורה אירוע שקרא לו מגייבר הבדואי. גנב רכב, בורח מהמשטרה, נכנס לאחד מבסיסי צהל המאובטחים ביותר, כי שם מחזיקים את כלי המשחית של חיל האוויר, החמקנים, הוא נכנס לבסיס, במשך שלא תופסים אותו וגם יוצא. מתפנצ'רים לו הגלגלים, פורק רגלית, חטפס על הגדרות. חבל על הזמן. טוב שהוא לא יצא בתוך מטוס חמקן, ואז בכלל לא היינו מוצאים אותו, כי הוא היה מתחמק, הוא היה יכול להגיע. אבל בגדול זה לא מצחיק, זה אירוע שמתווסף, ותכף נראה גם כתבה על זה, אבל קודם כל, עדכון ראשון של קובי פינקלר, פרשן צבאי ערוץ 20. שלום קובי. שלום ירז, שלום ירז. אז מה אנחנו יודעים על מגייבר הבדואי? קודם כל שערויה שאין כמוה, אני לא מבין למה, ואף אחד לא מבין בצבא, בדרגים גם הגבוהים ביותר וגם הגבוהים פחות, למה לא ירו בו בתחילתו של האירוע הזה. דבר שני, שאני מגלה אחר הצהריים, שזה לא רק האירוע הזה בתוך 24 שעות האחרונות, אלא גם אירוע של גניבת 20,000 כדורי 5-56, אתמול בבוקר בבסיס דה תימן, באותו בסיס שולח לי רסר הבסיס, תמונות מן הבסיס שלו, שבו הוא הולך עם המצלמה, רסר בבסיס צבאי שכואב את כאבם של הכלים שלו, כן. הולך עם המצלמה ומראה, פה פגעו בנגמש, פה פגעו בנגמש. בצהל אומרים, למה לא ירו בו? זה בסך הכל היה איש פלילי, זה לא היה אירוע לאומני. אם זה היה אירוע לאומני, זה היה יכול להתפתח בצורה אחרת לחלוטין. מחדלים, מחדלים, אני מציע מחדלים, שישאלו את, אין מילה אחרת. לא יודע, אולי צריך לשאול כל כאילו זה, פלילי, לאומני וכולי. אגב, אמרת, שמעתי אותך ככה בזנב אצל שימון, שאמרת שהרמטכ"ל כוכבי קיבל הוראה לא לדבר באירועים פומביים בתקופה הקרובה. אני חוזר, קובי, שמעתי את זה בתוכנית של שמעון, שאמרת, הוא שאל אותך לגבי ההתבטאות של הרמטכ"ל על איראן, ואמרת שהוא קיבל הוראה לא להתבטא בנושא. לא, לא, אמרתי שלא להתקבל, לא להתבטא בנושא, הוא קיבל הוראה שלא להתבטא בכללותו של דבר. אם אתה תבקש היום הרצאה של הרמטכ"ל, לא תקבל אותה. אבל זה דבר היה שהיה מקובל גם בשלוש מערכות הבחירות הקודמות, זה לא דבר שהוא חדש. אוקיי, אני לא מניח שזה להגיד, קיבל כן. תאוצה נוספת. אין ספק שדברים כאלה לא היו נעימים לשמוע גם בארצות הברית וגם במקומות נוספים. הוא מבטא את אשר על ליבו, וזה תפקידו וזו חובתו מבחינתו. אבל עצם העובדה שאנחנו נמצאים גם עכשיו לפני בחירות, לא, צריך להדגיש את הדברים. הוא לא קיבל הוראה לא לדבר בנושא איראן, הוא קיבל הוראה שלא לדבר בכלל. אוקיי, ואז האמת... כמובן נכנסים גם דברי איראן. חבל שלא אמרו את זה לסגן הרמטכ"ל שלו לשעבר, אבל זה כאילו, זה חוץ למעשה. תודה רבה קובי פינקלר. תודה רבה לך, פרשן ערוץ 20 בכיכר רבין. עכשיו, ארז, בוא נראה כתבה ששריה ארוש הכין לנו. פריצת הרכב אמש לבסיס חיל האוויר האסטרטגי שבנבטים היא חריגה. לא בכל יום מסתובב גנב רכב בדואי בין מטוסי F-35 של צה"ל. אבל פריצה לבסיסים, גניבה ושיתוף פעולה פנימי למטרת גניבת ציוד מתוך בסיסים צבאיים, הפכה למגפה של ממש בשנים האחרונות. אלפי פגזים, מאות נשקים וטילים עברו מהבונקרים של צה"ל לידיהם המפוקפקות של עולם הפשע. בדיקת ערוץ 20 העלתה מקרים של פריצות, שיתוף פעולה של גורמים המקורבים לצה"ל ואף חיילים וקצינים שלקחו חלק בגניבת נשקים. הנה כמה מקרים שכמעט אי אפשר להאמין שקרו לצבא החזק במזרח התיכון. שנת 2019, 49 רובי M16 נגנבים מבית הספר לקציני ים שבאקו. כלי הנשק הוחזקו במחסן סמוך לבית הספר ושימשו לתקסים. מכתב האישום עולה כי הפריצות התרחשו בשלושה מועדים שונים החל מחודש מרץ 2019.
במהלך הגניבות הגדר ההיקפית של המתחם נחתכה, וכך גם מנעו לתלייה שהיה מותקן על דלת המחסן. זאת מבלי שאיש מבחין במעשים. רק באמצע חודש מאי, כחודשיים מהפריצה הראשונה, התגלה הדבר. כן, הבנתם נכון. הגנבים הספיקו לבקר 3 פעמים במחסן, מבלי שאיש יפריע להם. נחזור אחורה 2 שנים, ונרד דרומה לבסיס דה תימן. שם 5 תושבי הדרום, בהם 2 אחים מבאר שבע, פרצו לנשקייה בבסיס, וגנבו משם 33 רובי M16, אותה מכרו תמורת מאות אלפי שקלים לארגוני פשע. הכנופיה הסתמכה על מידע פנימי, תודות לעבודות שיפוץ שביצע אחד הפורצים באותה תקופה בתוך הבסיס הצבאי, לרבות בתוך מבנה הנשקייה. בסיס דה תימן הוא חביב ביותר על גונבי נשקים, ורק בשבוע האחרון נרשמו 2 ניסיונות פריצה, שבאחד מהם אף נזרק רימון הלם לעבר החיילים. במאי 2016 התרחש אירוע חמור, במסגרתו מפקד פלוגה וחייל המשרת תחתיו היו מעורבים בגניבת אמצעי לחימה מהבסיס. במהלך הפריצה נגנבו ממחסן התחמושת של הבסיס כ-80 רימוני רסס ועוד 10 טילים נגד טנקים ומבנים. השניים סייעו לחבריהם לפרוץ לבסיס, סיפקו רכב מסחרי צהלי, ואם זה לא מספיק, דאג מפקד הפלוגה שעמדת השמירה מפקחת על מחסני האמל"ח לא תהיה מאוישת בזמן הפריצה. בשנת 2017 הוגש כתב אישום עם תיאור כמעט דמיוני. תושב הנגב פרץ יחד עם שותפים נוספים לבסיסים צבאיים בדרום הארץ וגנבו כ-3,200 פגזים בשווי של מיליוני שקלים. מכתב האישום עולה הקלות הבלתי נסבלת שבה פרצו לבסיסים. טרם הפריצות ביצעו תצפיות על הבסיסים השונים, ועם רדת החשיכה חתכו את גדר הבסיס וגנבו ארגזי תחמושת באין מפריע. את הפרצה בגדר חסמו החבורה, ובכך נכנסו לבסיס עוד פעמים רבות, מבלי שאיש הבחין בנעשה או בפרצה. ישנם עוד מקרים רבים. נשקים נגנבו מחיילים בדרכם הביתה, נהג צהלי שגנב נשק מבסיס צהלים, רובי צלפים ותחמושת שנלקחו מרכב צבאי בשטח אימון, חייל ששירת בבסיס נפתלי וגנב ממנו נשקים, ועוד חיילים רבים אשר העבירו מידע ותמונות של בסיס ושטחי אימון לצורך גניבת נשק. הרשימה ממשיכה וממשיכה. הבעיה העיקרית שנראה שצהל ומשטרת ישראל לא עושים דבר לקטיעת שרשרת הגניבות. פגזי טנקים, טילים נגד טנקים, כן. נגיע לחמקנים בסוף. אני אגיד לך משהו. כשהח"כים הערבים אומרים, תשמעו, יש אחריות לצהל על הגניבות רכב, הגניבות נשק, הם צודקים. כי צהל צריך לשמור על... אני לא חושב שיש איזה עוד צבא בעולם שככה גונבים, לא נשק. אין צבא בעולם שיתנו מול החיילים. אתה רואה סרטונים לפעמים שהחיילים חסרי עונים לחלוטין. ומה אתה עושה? אני אגיד לך, ארז, תקשיב. בהינתן העובדה שהפרקליטות ומצח ילכו לאותו חייל וינסו, כי זה המטרה שלהם. אבל שם התיקון, שם התיקון צריך לבוא. לא יכול להיות שהפרקליטות הפכה את מדינת ישראל להפקרות, למצב שבו חייל רואה דבר כזה, והוא לא... עכשיו זה... ואני אומר לך, אם אתה היית... זה דורש שינוי מרמת הרמטכ"ל. ברור, אבל אתה יודע, החייל שירה, הוא יודע שהתייחסו אליו כאל פושע, וינסו להוכיח שהוא לא היה צריך להיות, כי זה המוטיבציה הרי של מצח ושל הפרקליטות. אז מראש הוא אומר, תגידי מה, אני מטומטם לראות עכשיו, גם אולי להסתבך בנקמת דם, גם אני לא אקבל גיבוי, גם אולי הרמטכ"ל יגיד עליי, לא הרמטכ"ל, שר הביטחון יגיד שאני מתבהם. חייל שסרח. כן, חייל שסרח. טוב, בוא נשמע עכשיו, זה בחור שאני מדבר איתו הרבה שנים. שלום למר פיני בדש, ראש מועצת עומר, שלום לך אדוני. ערב טוב. שמע פיני, אנחנו מכירים הרבה שנים, ואני לא אשכח שלפני בערך 12 שנה לקחת אותי במטוס, אני חושב, טסנו מעל הנגב, ואמרתי לך, פיני, מה יהיה? אני הייתי עם קלמן אז. מה יהיה? מה יקרה? הרי אף אחד לא עושה שום דבר. אמרת, עד שלא יתפוצץ פה האזור, באמת, בסוג של אינטיפאדה, מדינת ישראל לא תטפל. כאילו אמרת לי, היית לנין, כמה שיותר רע יהיה יותר טוב. אנחנו בעצם הגענו למצב הזה. תקשיב, הרי ברגע שאתה לא מטפל במה שקורה באזרחות, ומתחילים לפרוץ כל מיני לבסיסים צבאיים, ונכנסים לצהלים, וגונבים תבור עם טרקטורון ממטווח, ולא יורים בהם ולא עושים כלום, ונכנסים עם מסעית ומעמיסים קונטיינר של 100,000
כדורים ולא עושים כלום, ומגיעים לבסיס משמר הנגב, וכשחיילים רודפים אחריהם, זורקים עליהם רימון הלם, לא יורים עליהם ולא עושים כלום, והשופטים בערב משחררים אותם הביתה, ונכנסים למחנה שדה תימן וגונבים 20,000 כדורים ולא עושים כלום, ואז מגיעים לקודש הקודשים ופורצים לבסיס חיל האוויר, שהוא מאוד מאוד שמורים, אני מבקר שם, ואני יודע את התהליך כניסה, למרות דרגתי הבחירה, אני עובר תהליך כניסה מאוד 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 אגב פיני, זה לא הבסיס, אגב פיני, זה לא הבסיס שלפני כמה שנים שינו את התוואי כניסה אליו בגלל שהיו עושים הערבים לטייסים בדרך לשם? זה אותו בסיס שהיו שמים חביות ואבנים באמצע כביש וצובעים אותם בשחור כדי שהטייסים ידרסו בהם. זה אותו בסיס שמפקד יחידה וטייס שנסע עם סרבל טיסה והוריד אותו שני בדואים מהכביש עם מלות להקות אותו, זה אותו מקום, ופתחו עוד כניסה לבסיס הזה. ומה שקורה, הפישול הגדול פה, תראה, הרכב נעצר, לא צריך כנס. כן. אבל ברגע שאחד כזה בורח, אתה לא יודע אם הוא גנב רכב, אתה לא יודע אם הוא מחבל. דבר ראשון שעושים, יורים. היו צריכים לראות בו ולהרוג אותו. ואז מה פילי, ואז היו באים... הוא נכנס לבסיס צבאי בריצה. ולמה לא ירו? אני אגיד לך סגל, למה לא ירו? למה לא ירו? כי יושב להם אריה שיף בראש, ואף אחד לא רוצה חקירה, ואף אחד לא רוצה מעצר, ואף אחד לא רוצה שבלבלו את המוח, וכולם נכנסו לתרדמת ולראש קטן, כי אף אחד לא רוצה להיות במצב של הראשי. אז מה אתה אומר בעצם, ארז, אתה כמובן יכול להתפרץ. מה בעצם, אתה חוזר, אני זוכר את מה שאמרת לי, אמרת לי, מדינת ישראל, במצב, כשזה לא מריח, לא מסריח, חצי פר, ועם הפרוטקשן והכל, לא תתנהל. ברגע שזה יתפוצץ, לא תהיה לה ברירה, לא תהיה לה ברירה אלא לטפל. אנחנו קרובים לפיצוץ? אנחנו לא כבר קרובים בפיצוץ, אנחנו בשרשרת הפיצוץ. אני לפני שבועיים הייתי בשיחת זום עם השר לביטחון פנים, עם המנכ״ל שלו, עם מנהל המחוז, העליתי את כל הדברים בחומרה הכי גדולה שיכולה להיות. יש פה בעיה, המשטרה, אני לא בא אליה אגב בטענות, היא קטנה בהיקפה על כמות הפשיעה ועל סוג הפשיעה. כשפתחו תחנה בערוער ועשו חגיגה גדולה והביאו 160 שוטרים, אתה יודע מאיפה הביאו אותם? הביאו אותם מתחנת עיירות לידי פה, עשו העברה מפה לפה, זה לא עוזר לנו שום דבר. הבעיה המרכזית, ואני תמיד אומר את זה בתקשורת, ענישה. אין ענישה, אין הרתעה. אלה שזרקו רימון על חיילים, בערב הלכו הביתה. אלה שנתפסים עם נשק, בערב הלכו הביתה. אלה שראו אותו בסרטון ותפסו אותו יורה במג, שוחרר הביתה כי הוא לא מסוכן לציבור. פיני, השופטים מפחדים. הוא שוחרר למעצר בית באום בטין. אתה יודע מה זה אום בטין? שני קילומטר על שני קילומטר. פיני, שאלה, השופטים. סליחה רגע, רק תן לי גמור את המשפט. אני הגעתי למסקנה, ואף אחד לא ישנה לו אותה, שהשופטים פחדים מהבדואים. כן, אמר, זה מה שהוא רוצה לשאול. ואני אגיד לך, אני לא רק זה. וכשמדינת ישראל, אני לא רוצה לבוא להיכנס, מחוז שי וכל התקציבים ששמו על תג מחיר, אני נגד תג מחיר, ונגד פעולות מטומטמות כאלה. אבל הנגב, אנחנו בסוף, נקבל שם וחד אינטיפאדה, שאני לא מדבר על האומללות של באר שבע, על חיילים שמקבלים שם מכות, על אנשים כאילו, על הפרוטקשן. זה אקס-טריטוריה של מדינת ישראל, ואנחנו צריכים להיות PC. אסור לנו להגיד. רגע, אתה יודע מה קורה בבאר שבע? ראש העיר סוף סוף מוציא מכתב, כל יום מתקיפים אותו בפייסבוק, רוביק תתעורר, אי אפשר לחיות בעיר הזו, כל יום שם שודדים, אתם לא, תשמעו, זה דברים לא מעניינים לתקשורת. אישה נוסעת לבת עם ג'יפ, מורידים אותה מהכביש, לוקחים לה את האוטו, בחור יושב מבוגר נוסע עם ג'יפ, זורקים אותו מהרכב ולוקחים לו את האוטו, זה לא תקשורת היום בנגב, כשמחליטים שרף הענישה והפשיעה והחקירה מתחיל במקום 10 סנטימטר גובה, בעשרה מטר גובה, אז אין, אנחנו הגענו הדרך להתמודד עם זה. אנחנו שתי מדינות, אין משילות, והיום הגעתי למסקנה, גם אין משילות בכל הארץ, לא בירושלים, לא בצפון, לא כלום. אבל ברגע שאתה רואה צעירים נוהגים בני 24-25 במכוניות של 1.5 מיליון שקל, ואף אחד, אם היה יהודי, היו שואלים אותו, לא שואל אותו מאיפה, יש לך את הכסף. עכשיו, כשהורה צעיר אחר, שהוא הולך לעבוד ומרוויח 6,000 שקל, והשני נוסע עם מכונית של 1.5 מיליון שקל, מה אתה חושב שהוא יעשה? תפסו 600, המשטרה 600 חוות קנאביס, ומנהרות והכל. זה טיפה בים.
אבל היום הקנאביס פחות מעניין. איזה מנהרות מצאו? איזה מנהרות? שיורים, סליחה, יורים כל הלילה. פיני, איזה מנהרות? איזה מנהרות מצאו? איפה מצאו? מתחת לגדר ה... מנהרות בתל שבע, מנהרות בתרבין לגידול קנאביס, אבל מנהרות ענקים שהחמאס צריך לבוא ללמוד איך עושים את זה. ברגע שהורים כל לילה פה, כל לילה כמעט מתל שבע, כלים פוגעים ביישוב, בבתים, רכב ביטחון חוטף קליה, ואתה מרגיש חסר אונים. אגב, תושבי תל שבע גם מתקשרים אליי, תציל אותנו מעצמנו. מישהו צריך להחליט שלוקחים את העניין הזה, מקימים כוח משימתי של מג"ב, משימתי, לאורך זמן, לא שבוע, שבועיים, לחצי שנה, שנכנס, מוציא את כל הנשקים, וענישה מינימלית של השופט, לא יהיה שיקול דעת. תפסת בן אדם עם נשק, שילך לשבע, שמונה שנים. אין שיקול דעת לשופט. הנה, כל מילה. למה אתה לא הולך לפוליטיקה הארצית? אני לא אגלה לך מי הציע לי ובאיזה מקומות הציעו לי. אני בישראל ביתנו, אני לא עובר מפלגות, אני לא רוצה להיות בפוליטיקה הארצית. אני עצי לרון חולדאי לפני שהלך, אמרתי לו, רון, תחשוב פעמיים, לפני שאתה הולך לשוחת ביוב, אתה צריך ללמוד לשחות ושמן הרבה אוויר, תחשוב פעמיים. היום בפוליטיקה הישראלית הארצית, רק משוגע הולך, מי שהולך שם, מחסלים אותו, אין... צריך לשנות את שיטת הממשל. טוב, זה לדיון אחר, לא, כן, אבל... אנשים טובים לא ילכו יותר לשם, ואני לא חוזר לכנסת, אגב, גם עם כדור בראש. תשמע, כרגיל אתה מסיים כל רעיון בפצצה, אז פיני בדש לא חוזר בכנסת, גם עם כדור בראש. תודה רבה. אתה פסימי, אבל... בנימה אופטימית זו נסיים את הערב, ערב טוב. תשמע, אתה עשית את ה... אמרת, אנשים הבינו מה קורה. מזעזע. תראה, כמו שהוא אמר, כוח משימתי, ענישת מינימום לשופטים, ואם שופטים מפחדים, הרי לפעמים אתה גם צריך לתת ענישת מקסימום. צריך לשנות, הדיסקט, מערכת ההפעלה של מערכת המשפט שלנו, לא רק שהיא לא מתאימה לישראל, המערכת ההפעלה של מערכת אכיפת החוק ומדינת ישראל אומרת ככה, כמה ילדים מצ'וקמקים עם גזומבות ביהודה ושומרון יותר מסוכנים מבחינתם מאשר העובדה שהנגב כבר לא שלנו. וזה הסיבה, כי מחוז שי מקבל כל כך הרבה תקציבים, היה צריך להגדיל את מחוז נגב פי ארבע. לא, אני לא שגם כשאתה תופס אותם, גם כשתופסים אותם, הפשעים הכי חמורים, הדלת מסתובבת. ברור, הדלת מתפרצים ויוצאים. יש לי בן לוחם, אני אומר כזה דבר, צריך להיות חייל מטומטם כדי לראות, כי אתה אחר כך, אתה לא תקבל גיבוי, מצח והפרקליטות יעשו הכל כדי להעמיד לך לדין על ירי ברשנות או המתה וכו'. אבל בסוף, כשאתה חושב על החיים שלך, החיים שלך בין לפני זה... לא, בסדר, אבל אם זה סתם גנב או סתם זה מה, אני צריך להסתבך עם זה? אני אומר את האמת, אני רואה את הדברים האלה, אני מבין את החיילים. טוב, אנחנו עוברים נושא, אנחנו נכנסים לעניין הקורונה, ונמצא איתנו פה אבי פסקל. פסקל. פסקל, יושב ראש מחלקת כספים מנהל כוח אדם ורכש בארגון המורים, אתה מספר 2 של רן ארז. אני אחד מחברי ההנהלה. אתה בכיר, מה, לא הבאנו מישהו זוטר. מה יהיה? יהיה טוב. לא, אבל מה, איך אנחנו, מה אנחנו יודעים, מה מדברים איתכם לקראת החזרה ללימודים? לא מדברים איתנו, זו אחת הבעיות. כן. לצערנו, משרד החינוך, או ראשי משרד החינוך, יוצאים כל יום מתווים חדשים, מבלי להתייעץ, מבלי לדבר איתנו. זה האנשים המקצועיים במשרד החינוך, אתה מתקבל. לא יודע אם זה מקצועיים או לא. מתווים שאי אפשר לקיים אותם. וצריך להבין דבר אחד. כמו מה? בואו נדבר באלוהים נמצא בפרטים הקטנים, למשל. תיקח את הילדים ותשים אותם בחצרות. למה לא? למה כן? איזה מזג אוויר יש לך היום? עכשיו נעים, אביבי, זה. אז בואו ניקח, אם זה ילדים גדולים מילא, אבל ילדים קטנים, זה נראה לך נורמלי? אבל בואו אני אגיד לך, לא בכל מקום גם יש מקום לזה, כלומר יוציאו מאות כיסאות החוצה, מי יחזיר אותם. לא יודע, אבל אתה רואה, מנסים למצוא, מנסים למצוא פתרון כדי לא להכניס את הילדים בכיתה. יש פתרונות אחרים. כמו מה? כמו מה, להטיל את כל העסק הזה, הארגוני, על ראשי העיריות. כל עיר, כל ראש עיר יודע מה נעשה פחות או יותר בעיר שלו. וכל המדינת ישראל זה לא מקשה אחת. מה שמתאים למקום אחד, לא מתאים למקום שני. כשאתה לוקח מתווה ארצי, זה לא מתאים לכולם. אני אגיד לך, זה מתאים למקומות מסוימים. אבל אם אתה לוקח ומטיל את זה על ראשי הערים, על ראשי הרשויות... ונניח יעשו את זה. אני הולך איתך. אני וזה, מקבלים את זה, נכון? מקבלים ראשי הרשויות וזה. יבואו ויגידו ככה. לא מדבר, אומרת, תשמע, בוא נבדוק אחוזי חיסון אצל מורים. בסוף בסוף, זה מביך. אני לא רוצה להגיד את המילה מביש, אלא מביש. 50 אחוז, כמה? בוא תעלה לי כמה. זה הנתונים שהוציאו. מי הוציא?
מורים התחסנו 53%. אני לא יודע... נתונים של מערכת החינוך. אתה חושב שמורים שלא מתחסנים... צריכים להתחסן. ואם הם לא מוכנים... הוצאתם קריאה למורים לצאת להתחסן? אנחנו מודיעים, הוצאנו קריאה למורים להתחסן. אנחנו חושבים שכל אחד חייב לדאוג לא רק לעצמו, אלא גם לכל אלה... אז זה אני איתך לגמרי. אני גם ברור לי שאתה התחסנת. אני התחסנתי. יפה, אבל מה עושים עם מורה? נניח, לו יצויר שיש לך, אתה כבר בגיל שיש לך נכדים, אתה היית מרגיש שמורה שלא התחסן יכול ללמד את ילדיך? אני אומר במפורש שזה מאוד בעייתי. מאוד בעייתי. אז מה עושים? אני חושב שכל מורה, חובתו המוסרית, כמו שהוא צריך ללמוד ולהתכונן לשיעורים, גם להתכונן מבחינה גופנית, להתחסן. בוא נגיד, אני לא רוצה לדבר על סנקציות נגד מורים, כי בכל זאת אני מייצג את המורים, ואני צריך להגן עליהם. אבל בכל זאת הייתי דורש מכל עובד, אתה לא התחסנת? כל יום, כל יומיים, תביא אישור. כלומר, אתה אומר, לא נגיע לסנקציה שלא ניתן להם לא ללמד, אלא אתם תצטרכו כל יומיים להביא בדיקת קורונה? בדיקת קורונה, שאתה שלילי. אז האמת שקודם כל זה מבאס לחשוב שמורים במדינת ישראל לא שומעים למדע, לא מבינים שהחיסון הזה הוא מציל חיים. אבל אני חושב שהמספרים הם לא נכונים, שזה מעט מאוד מורים שבאמת לקחו להם למות או לא להתחסן. אני לא מדבר אולי מישהו חולה, מישהו שאסור לו, לא מדבר על דברים כאלה. אבל בהכרה לא להתחסן, אני לא מאמין שהמספרים כאלה גדולים. אבל המערכת, בוא נודה ביושר, המערכת לא גמישה. המערכת לא גמישה, וחלק מהסיבה שהמערכת לא גמישה זה מבנה העסקה. זה הצורה שבה השירות הציבורי שלנו בכלל, והסתדרויות המורים וארגוני המורים עובדים לאורך. למה כמובן אתך המערכת לא גמישה? מה שאתה אומר עליו, שדוגמה שזה צריך להיות עירוני, שזה צריך להיות מוניציפלי. כל הדברים האלה לא קיימים בשגרה. לא קיימים. להפך, כשמנסים לעשות שינויים, אז תמיד יש השבתות. ותמיד יש... בתי הספר התיכוניים, ואנחנו מייצגים את החינוך העל יסודי, מנוהלים על ידי העיריות. מעשית. זה העירונים, בת הספר העירונים. זה לא רק העירונים, כן. גם אורט למיניהם, עמית וכדומה. כל החינוך העל יסודי מנועל בדרך או על ידי גופים מנהלתיים כלשהם, או על ידי עיריות. והם עובדים יפה מאוד. אגב, מה יהיה בקיץ? מה יהיה בחופש הגדול? יחזירו ימים? המורים עובדים. אני עכשיו אדבר איתך על החינוך העל יסודי, לא אדבר על החינוך היסודי. אוקיי. אני מייצג אותם. המורים עובדים. אבל המדינה במשביע, אגידו לך כזה. המדינה, עזוב כרגע את המדינה, המורים עובדים כרגע, נמצאים, מלמדים בזום את התלמידים. מה זה עזוב רגע את המדינה? רגע, עד הסוף. בסדר. עד הסוף. אנחנו מלמדים ילדים גדולים. כן. זה שהילד יושב בבית ולא הולך לבית ספר, זה לא מונע מההורים שלו לעבוד. זה לא, פה, מדברים על שני דברים. אבל אולי המסע ומתן שראינו בסוף החופש הגדול הקודם, או בתחילת החופש הגדול הקודם, על התנאים, על הפיצוי שם, אולי צריך להבין שהסיטואציה היא ייחודית. רוב המשק תקוע, אנשים לא הולכים לעבוד, הילדים נשארים בבתים, וחלק מלהיכנס מתחת לאלונקה יהיה להיות יותר גמישים ממה שהייתם בדרך כלל. אנחנו הולכים עם האלונקה לכל מקום, כל השנה. כל דבר מטילים על המורים. אז אני חוזר ואומר עוד פעם, בחינוך היסודי, זה שהילדים לא ילכו לבית ספר בקיץ, זה לא מונע מההורים ללכת לעבודה. פה מדברים על הילדים הקטנים, ובעצם מדובר על בייביסיטר ולא על מורים. ובואו נהיה מעשיים. אנחנו לא מוכנים להיות בייביסיטר, אנחנו מורים מקצועיים שמלמדים את הילדים. ודרך אגב, בקיץ המורים עבדו, הבחינות הבגרות נמשכו לתוך הקיץ. כן, אבל אני לא יכול לשאול אותך על המורים יסודיים, כי זו הבעיה האמיתית. אבל מה נראה, רק בקצה, נראה לך שהחזירו ימים בחופש הגדול, ביסודי? לא יודע, אתה יודע מה יהיה מחר? לא, אני לא יודע, אני יודע, אני יודע שכל המשק הישראלי וכולם חוטפים, אתה יודע, בומבות מכאן ומכאן, ובמיוחד במגזר הפרטי וכולי, וזה יהיה מעניין לראות מה יהיה בקיץ, אתה יודע, גם בחופשים בכלל. תראה, על מה שמדובר, זה בעצם, ובוא נהיה אמיתיים, על בייביסיטר ולא על לימודים. אז יש לזה מדריכים, יש מורים שירצו לעבוד, להרוויח כסף. זה רק בגלל שהנמכנו את הציפיות מראש. למה? אנחנו רוצים את המורים. תראה, אני מסתכל על הבת הקטנה שלי, זו לא שנת לימודים מה שהיא עושה עכשיו. נכון? אני מסכים, אבל אנחנו לא נדע, אבל הוא מהגדולים, הוא לא מהיסודיים. לא אגיד לך שזה 100% לימודים, זה לא, ברור שזה לא כמו ללמד בכיתות. המורים עצמם מאוד התאמצו, נכנסו למדיה חדשה, שלא רגילים לה, היו חייבים להמציא את עצמם מחדש,
זה לגמרי לא פשוט, לא... אתם אולי רגילים לשבת על יד מול המצלמה. לא, לא, אני מעריך את המורים. תראה, יש לי ארבעה ילדים, אחד בצבא, שלושה עדיין במערכת החינוך, מעריך את מערכת החינוך, מעריך את המורים, גם אם יש לי ביקורת וכו', לא עבודה קלה, ואני רק מצפה שכולם ישימו כתף, כן. אבל זהו, עד כאן. אבי פסקל, יושב ראש מחלקת כספים, מנהל כוח אדם ורכש, ארגון המורים, מספר 2 של רן ארז. למרות שאתה אומר כזה ככה, אתה מספר 2 שלו. פרסומות. חזרנו, ארז תדמור איתנו, ועכשיו אנחנו פונים לכתב החרדים והדתות שלנו, קובי בורנשטיין, עם חדשות משמחות, מתווה פורים. נכון, מתווה מסתמן, צריך לציין. חגיגות הפורים ההמוניות בשנה שעברה בעצם גרמו להתפרצות הגל הראשון של הקורונה, עכשיו במשרד הבריאות חוששים מתמונות דומות שיובילו להתפרצות... במגזר החרדי אנחנו מדברים. במגזר החרדי, נכון. במשרד הבריאות חוששים מתמונות דומות שיובילו להתפרצות גל נוסף של קורונה. במהלך כל הבוקר נערכו דיונים במשרד הבריאות, תודות מתווה מסתמן להסדרה בעצם של... קריאת מגילה, וגם שבת זכור, שבת כן. לפני זה קריאת פרשת זכור. החלטה סופית ככל הנראה תתקבל מחר. גורמים במשרד הבריאות אומרים לנו הערב שהמתווה המסתמן יהיה דומה במהותו למתווה של הימים נוראים, דהיינו 20 איש בתוך בתי הכנסת בקפסולות, עדיין לא כן. ברור כמה אנשים יוכלו להיות... 20 איש יכולים להיכנס, לשמוע קריאת מגילה בבית כנסת, זה הקפסולה. קריאת מגילה ופרשת זכור. פרשת זכור, וזה לא קשור למסיבות שכמובן אסורות וכולי, נכון. זה עדיין לא מותר. לא רק שזה עדיין לא מותר, זה יהיה אסור. כן, אנחנו יודעים על מספר חסידויות שונות שמתכננות אירועים המוניים וטישים גדולים למרות... אז אם אנחנו יודעים, אז גם אני מניח שהמשטרה יכולה לדעת ולמנוע את הדברים הללו מראש, ולא אחר כך לראות. כלומר, זה מסוג הדברים, זה מודיעין, הרי פורים עוד חודש, פחות מחודש, מה זה, שבועיים. אנחנו יודעים על זה חודש מראש, ונראה לי שגם חודש מראש אנחנו יודעים שזה... זה לא יעזור, תגיד לי משהו, עוד דבר. אני מבין שבמשרד הבריאות טוענים שהפרסומים שלהם והניסיון להגיע לחרדים במטרה לעודד התחסנות, נפגעים. נכון. רק לפני שעתיים דיברנו במהדורה המוקדמת על קמפיין שמנהל משרד הבריאות במגזר החרדי נגד הפצת פייק ניוז בנושא החיסונים. גורמים במשרד הבריאות אומרים לנו הערב שכל מודעה שהם תולים בלוחות המודעות, מודעה בעצם שמעודדת חיסונים, תוך מספר שעות נתלשת על ידי גורמים אלמוניים. פעם אחרונה הייתה ביום שישי האחרון. הם עדיין לא יודעים איך להתמודד עם התופעה הזאת. יש כן, מה שכן, חדשות משמחות בנוגע לחיסונים. ברשת הכוללים, מטרת שלמה של הרב סורוצקין, שזה אחת מרשתות הכוללים הגדולה. צריך לומר, מי שלא יודע, הכוללים זה רשת של ישיבות, ולומדים שם אברכים ותלמידי ישיבות. נכון, וכולי. יש שם למעלה מ-1,000 אברכים. כן. הודיעו היום לאברכים שהאברך שיחלה בקורונה במהלך זמן קיץ הקרוב, ולא התחסן לקורונה, זמן ההיעדרות שלו יקוצץ מהמלגה. זאת אומרת, במידה והוא נהדר שבועיים, הוא בעצם יקוצץ לו שבועיים מהמלגה. כן, אבל למה לא להגיד, למה לא להתנות כניסה ללימודים בחיסונים? אני, כנראה הם לא רוצים, רוצים לחייב חיסונים. אז אומרים זה, אם זה, תיכנס, הם מקווים שזה מה שיעודד חיסונים. טוב מאוד, קובי, לא, זה לא מספיק טוב מאוד, אבל כאילו זה מעניין. קובי בורנשטיין, כתב חרדים ודתות ערוץ 20, תודה רבה לך, זה הופעה ראשונה שלך אצלנו. ועכשיו, למי שזה לא הופעה ראשונה שלך אצלנו, שים מסכה קובי. הלל ביטון רוזן, כתב פוליטי ערוץ 20, ולך יש סיפור על קרמל שאמה, הכהן. כן, כן. אז קודם כל אנחנו מביאים היום סיפור שהוא בעצם כבר הפך להיות איזשהו סיפור בהמשכים. מי שעומד בראש מטה הסברה של תקווה חדשה בראשות גדעון סער, הלו הוא ראש עיריית רמת גן. לפני כשבועיים כאן בסיפור המרכזי למעשה פרסמנו שהוא מנגיש את היכל התרבות העירוני לטובת פעילות של דרכנו, מי שזוכר אותם V15. והיום תראה את הדבר הבא, הראל. אתמול בערב תושבי רמת גן מקבלים את ה-SMS הבא. אנחנו רואים אותו, רמת גן נערכת לבחירות 2021. 8 שאלות, כנסו, בוא נראה. אנחנו ככה בדקנו, נכנסנו. נו. ואז, לאיזה מפלגה אתם מצביעים? אבל כאשר למשל אתה שם מפלגה שהיא הליכוד, ימינה, ש"ס, מה קורה? מה הסיכוי למרות שלא סימנת תקווה חדשה, שבכל זאת תצביע לתקווה חדשה? ואז לאחר מכן אנחנו רואים עוד שאלה. מה דעתך על האנשים הבאים? גדעון סער, יפעת שאשא ביטון ונפתלי בנט, אותו אחד שמסמנים אותו כלוקח קולות מספר אחד ממפלגתה של סער. ולאחר מכן, השאלה שאולי אותי הכי הכעיסה, מה המוצא שלך?
אשכנזי, מזרחי. או, איזה שאלות. לאחר מכן, באיזה שכונה אתה גר. יש כאן דבר. רגע, וזה מעיריית רמת גן, מי מימן את הדבר הזה, את הסייקר הזה? משום מה, עיריית רמת גן מסרבת להגיב לנו. אנחנו ביקשנו תגובה היום, בשעה מאוד מוקדמת. סיפור מדהים. אבל אף אחד לא עונה לנו. להם מותר. כי ברגע שאתה במחנה של רק לא ביבי, אז אתה יודע, אתה יכול לעשות, אתה יכול את המשחק. והם יודעים, והם יודעים שאף אחד לא יבדוק. תגיד, מה קרמל שמע כהן? ביקשת תגובה שלו, מה הוא אומר? ביקשנו תגובה מדוברת עיריית רמת גן שמסרבת, והיא קראה את ההודעה והיא מתעלמת, וגם האנשים הקרובים ביותר מהלשכה של קרמל שמע כהן יודעים על הסיפור הזה, משום מה מסרבים להגיב. אני יכול להגיד... מי החברת סקרים שעשתה את זה? להבנתי, דיירקט פולס, אין שום זיהוי בסקר, זה נראה כמו שאתם רואים, גוגל דוקס כזה, אבל אני יכול להגיד לך שמתקווה חדשה מתנערים מכך, אבל אנחנו התייעצנו לפני פרסום... מה, אנחנו מסייגים, אנחנו לא יודעים מי עשה את הסקר. ודאי, אנחנו לא יודעים ולא מסייגים, ואנחנו התייעצנו עם משפטנים. אחד, אני מבטיח לך שתלונה תוגש בנושא, כי כנראה, לכאורה מדובר פה על עבירה בחוק הבחירות, ויתרה מכך, יש כבר כמה מפלגות ככה שהבינו וראו את הסקר הזה, שאומרים שבהחלט עולה כאן, עולה כאן תמונה בעייתית. לפחות הייתי מצפה לתגובה, אתה יודע, אבל אני אגיד לך למה אני לא מצפה לתגובה. אני אגיד לכם, חברים, תנו לי את המצלמה, כן. מפלגת תקווה חדשה מסרבת, כל חברים מסרבים להגיע לפה לתוכנית. כלומר, גדעון סער לא בא לפה, הוא טוען שביבי מפחד ממנו. מה, אתה מפחד מהראל סגל, גדעון סער? רגע, אתה תצטרך לדבר עם ביידן, ועם פוטין, ועם ארדואן, ועם יריב לוין אולי, וכל מיני כאלה, ולבוא לאולפן, להתראיין, מה קרה? רק ללטף, שהיה לך נוח, באת עכשיו שאתה לא בא, וכל שאר החברים בתקווה חדשה, מה, אתם עושים מה שעשו להורים שלכם? בני בגין, מחרימים אותי? בלי ירד סגל ומקי? למיטב הבנתי, ואני אבדוק את זה עם יתר התוכניות, אבל למיטב הבנתי זה מה שקורה גם בגלי ישראל. כלומר, גדעון סער שמקבל פה חיבוק מתקשורת השמאל, תקשורת המיינסטרים, אמרת פה, שיתוף פעולה עם דרכנו, עם V15. אוקיי. זה ימין. אבל כמו שאמרתי, לתנו לא מדברים. תודה רבה, גם לקובי בורנשטיין שסיפר לנו על המתווה פורים, וגם להלל ביטון רוזן, על עיריית רמת גן, שמתעניינת בפוליטיקה. יהיה לזה המשך. ובסוציולוגיה, ובאיזה דאטה. ואיתנו עכשיו, רואים שלום, לפרשננו הפוליטי, יעקב ברדוגו, שלום אדוני. ערב טוב, אראל באולפן. אם אפשר שתי הערות על הכתבה שדיברתם על הידיעה שסיפרתם עליה קודם. כן, בוודאי. הזמן שלך, היום אני לא חותך כלום. קדימה, שוט. לא, עכשיו מה עכשיו אתה משחק איתי במשחקים? קח אותי כמה שאתה צריך. תראה, לא, צוחק, הכל בטוב. כן, הערה ראשונה, קרמל שמה הכהן בחר את ממלא מקום המפכ"ל דודי כהן, כן, להיות מנכ״ל העירייה. זו שאלה ראשונה, כשאתה אומר האם תיפתח חקירה, כן. כשדודי כהן הוא ממלא מקום המפכ״ל. דבר שני, שמעתי שדוברת העירייה לא עונה להלל ביטון שלנו. נכון? שמעתי רואה. נכון? לא הגיבה. כן. אז להלל ביטון רוזן שלנו, אני אגיד שבמקרה... דוברת עיריית רמת גן של קרמל שמה הכהן היא אחותו של רז נזרי, המשנה ליועץ המשפטי לממשלה. כשאני רואה את המקריות הזו, יכול להיות שיש אנשים שיכולים לעשות כי יש להם הגנה. יכול להיות, חלילה, אני לא מטיל דופי בדוברת ולא מטיל דופי במנכ״ל, אבל בקרמל שמה הכהן, שהוא בוחר את האנשים האלה לנהל לו את העניין, יכול להיות שהוא, מה שנקרא, כמו שרוח דינה זילבר שורה על מפלגתו של גדעון סער, יכול להיות שהשכינה שורה על הממונים בעירייה. ועוד הערה אחת קטנה, גם את התוכנית בחמש בערב, למרות שגדעון סער לא היה פחדן כשהוא היה צעיר, כן? כן. לכתוב את הידיעה שהוא קיבל אותה מאנשי נתניהו אז, על כך שברדוגו הוא הנאשם בפרשת הקלטת, ואני מזכיר את זה, גדעון סער היה, זאת הייתה הידיעה היחידה והגדולה שלו, שהוא נתן אותה, הוא מפחד לבוא ולהופיע בתוכנית חמש בערב, אז אראל, אתה לא לבד. כן. הוא ואלקין, והכפוי טובה הוא דני דיין, והנדל, והאוזר, ושאשא ביטון, כולם מפחדים גם להגיע לתוכנית המואזנת ביותר בגלי צהל, לחמש בערב, שעבדך הנאמן מגיש.
זה ברור, תכף לדבר גם על גלי צהל, משהו על מנדלבליט, אבל לפני זה, אנחנו נראה קטע קצר של ראש הממשלה מתייחס היום למועמד לתפקיד שר, שר ערבי ראשון במסגרת ממשלת הליכוד, נעיל זועבי, בוא נראה, ואז נדבר על, על הכיוון הזה. שר ערבי בממשלה שלך? חד משמעית, אני גם אמרתי מי זה יהיה, אמרתי, נעיל זועבי זה לא, זה לא, זה לא אכפת לי. אם הוא יהיה ברשימה, אני מאמין דרך אגב בעזרתכם, בעזרת השם, אנחנו נקבל, נכניס גם אותו. הוא יהיה שר בממשלה. הוא יהיה שר בממשלה, חד משמעי. הנה, מוקלט, יהיה בסדר. אדוני ראש הממשלה, שאלה... הוא צריך להיות, אתה יודע למה? הוא יהיה השר לקידום החברה הערבית. ראש הממשלה אומר, נעיל זועבי הולך להיות שר, תקליטו אותו, כאילו אין פה read my lips מה שנקרא. כמה זה באמת משמעותי מבחינת תמונת המנדטים, או שאנחנו פה קצת מנפחים פה איזה משהו שלא קיים באמת? בעודנו מדברים, הראל, אני מציץ אל הטלפון שלי ואני מקבל את תוצאות הסקר בכאן 11. אני לא נכנס רגע למנדטים כי זה היה תוך כדי, אבל הכותרת היא שגוש נתניהו זוכה לשישי, יחד עם ימינה, זוכה ל-62 מנדטים, גוש רק לא ביבי זוכה ל-58. הליכוד מקבל פחות מ-30, אבל שינוי המגמה הזה הוא שינוי מגמה שצפינו אותו. אני חושב שנתניהו, אם ימשיך בקו, כולל בקו של אישוש, תראה, נתניהו עמד בכל התחייבויותיו, התחייב לאורלי לוי, התחייב לאחרים, הוא מוכיח את היכולת שלו, מה שנקרא, לעמוד בנאמנות במילים שלו. גם האמירה שלו למגזר הערבי, אני חושב שתקלף עוד ועוד קולות במגזר הערבי, והתוצאה הזו שאנחנו רואים אותה עכשיו, את הסימן הראשון בכאן 11 בסקר הזה, ואני לא חסיד של סקרים, אבל אני חסיד של מגמות בסקרים, אז המגמה הזו אני חושב שתלך ותתחזק, וזה איך אומרים? זה הסיבוב הראשון לקראת סיבובים רבים ונוספים. קאט לא נתניהו, אחרי אתמול, אחרי הקטע של המשפט, תתחיל לאבד מכוחה ומהרלוונטיות של האמירה הזו. אני חייב עוד דבר אחד, לא פוליטי, הבנו שמנדלבליט אוסר על בני גנץ לסגור את גלת, שזה קצת, אתה יודע, אוי לי מיוצרי, אוי לי מיוצרי, הפקיד אומר לנבחר לא לעשות את זה. מה אתה אומר על זה בתור גם המגיש התוכנית הפופולרית בגלת? שם טוב, בין הפטיש לסדן פה. בדיוק, בין יצרי ליוצרי. תראה, קודם כל בוא נגיד ככה, מנדלבליט עשה טובה לרינו צרור, לרזי ברקאי, לאנשים האלה שעובדים שם הרבה מאוד שנים. הוא לא עשה טובה לי, נהפוך הוא, אני חושב שהוא הבין. קודם כל, בני גנץ לא עשה מודיעין, כרגיל, גם בפרשת הצוללות. הוא עשה פעולה עם משרד המשפטים, עם הכל, כנראה שזה היה מתואם איתם, אבל הזום לא עבד. ואני לא, איך אומרים, אני שמח בשביל העובדים הנאמנים של גלץ, כל העובדים הוותיקים, המפיקים. אני חושב שזמנם של רזי ברקאי, רינו צרור, גם לאור ה-TGI האחרון, 100,000 מאזינים לרינו צרור, 160,000 מאזינים לרזי ברקאי, ועוד ועוד. אנשים האלה, איך אומרים, הציבור לא רוצה לשמוע אותם, הם צריכים לשחרר את עצמם מהתחנה. ורביב דרוקר, שדיבר עליי בשבוע שעבר, באמת, רק דנה בלט רביב דרוקר, עוד פעם, אתה לא מבין כלום ושום דבר, לא רק אתה וקטלו נתניהו, אתה ונחום ברנע, שפתאום כותב ביום שישי, אותו עסקן עיתונאי שקיבל את פרס ישראל בעסקנות פוליטית, טוב. כן, נחום ברנע, יחד עם רזי ברקאי, רוקדים כן. הורה, עם אמנון אברמוביץ' באורגיית דעות, אז בוא נגיד ככה, היועץ המשפטי, לפי דעתי, הבין את מה שהבינו כן. כולם. בני גנץ, הוא יסיים את תפקידו כשר ביטחון וירד מעל במת הפוליטיקה הישראלית, הרבה לפני שה, מה שנקרא, שגיונות שלו כן. יקרו. אני חייב מן. לצאת, אני, אתה יודע, אבל עדיין, ועכשיו אנחנו צאת. נגיד לך, תשמע, נתת פה, זה יעוף ברשת הקטע הזה. יעקב ברדוגו, תודה רבה אני לך. אני שמח להיות איתך תמיד, אראל. מה גם זה? גם אני איתך, אבל אני... יש לי את הפרסומות, אתה יודע. בסוף צריך להכניס את הדורמי פרסומות.
חזרנו ואנחנו היום עם ארז תדמור, ואנחנו ממהרים לומר שלום לקובי בר נתן, הממונה על השכר והסכמי העבודה, בשיחת זום, בעקבות דוח שמתפרסם היום, על חשוב, על חגיגות במגזר הציבורי, חגיגות השכר במגזר הציבורי, או לא חגיגות שכר. מה שברור זה, אדוני, זה שבעוד במגזר הפרטי נענק, הרבה אנשים יצאו לחל"ת, הרבה עסקים נפגעו, במגזר הציבורי עניינים כסדרם. אז קודם כל, ערב טוב. ערב טוב, סליחה. נכון? נכון, המגזר הציבורי כמעט ולא נפגע. בסוף אנחנו צריכים לזכור מי הוא המגזר הציבורי, מי נושא בנטל הזה, זה גם בישראל וגם בכל העולם. אנחנו מדברים על מערכת הבריאות, מערכת החינוך, אנחנו מדברים על ביטוח לאומי, שירות העסוקה, רשות המיסים, זה אנשים שבהחלט אפילו עובדים יותר קשה בתקופה הזאת, ואנחנו רואים גם את היכולות שלהם בתקופה הזאת. כן, אז מה, אנחנו אומרים, אבל עדיין יש שזה הייתה ציפייה, נניח, שיהיה ניסיון לקצץ בפנסיות התקציביות, או למסור, נגיד, עלה רעיון כזה, רעיון נבעים כמובן, אנחנו שומעים שיותר, להפך, שהצבא מנסה להעלות את הפנסיות. אנחנו רואים גם שזה בעצם השכר הגבוה ביותר, הממוצע, צריך לומר, במערכת הביטחון. והתחושה היא שאולי המגזר הציבורי קצת יושב, אולי הוא צריך להבין ש... אתה יודע, שלכולם קשה, אולי צריך, אתה יודע, לקצץ. אראל, אתה צודק. היינו באמת בשיחות מאוד מאוד אינטנסיביות גם מול ארגוני העובדים. אנחנו רצינו לחבר את זה לתקציב, לתקציב המדינה. בסוף, הקיצוץ בפני עצמו אין לו איזה מטרה, הוא צריך להתחבר לתקציב המדינה, הוא צריך באמת להקשות בתקופה שיש לנו קושי של גירעון משמעותי ויחס חוב תוצר שהוא לא פשוט. ומכיוון שלצערי כמובן לא הצלחנו, לא הגיעו לאישור תקציב, אז זה לא קרה. ואני כן יכול להגיד לך שמההיסטוריה אנחנו למדים שבכל פעם שהיה משבר משמעותי במשק, גם העובדים של המגזר הציבורי נתנו את חלקם, ואני משוכנע שזה יקרה גם עכשיו. קובי, השכר במגזר הציבורי גבוה בעשרות אחוזים מהשכר בשוק הפרטי, למרות שמי שמייצר את הצמיחה, בסוף מי שמביא את הכסף זה השוק הפרטי. והשאלה פה, האם באמת מכינים תוכניות לקיצוצים רציניים גם בשכר, וגם אולי למיסוי על הפנסיות התקציביות, שזה בור של מאות מיליארדים לאורך השנים. אתה סבך אותו, אתה עכשיו תחשב לא, אבל תראה, בסוף, צריך להביא פה עכשיו גירעון של 80 מיליארד, עכשיו זה יגדל. אני חושב שרוב העובדים הציבורי, זה הבעיה, הפערים הם עצומים. מצד אחד... אגב, אתה שומע שעכשיו הוועדים בעיצומים. כן, על מה הוועדים בעיצומים עכשיו? אנשים בחל"ת, על מה יש עיצומים? על מה אתם רוצים שאני אענה מכל מה שאתה רוצה, אבל... תענה. אנחנו, אתה חמוד, אתה מחייך, אני מרחם עליו, הוא כאילו, אתה יודע, מה נבוא, הוא השם. אבל ארז, אתה צודק, אבל בסוף אני חושב שצריך להסתכל על הטווח הקצר בנפרד ועל הטווח הבינוני והארוך. ואם אנחנו כאן בתקופת קורונה, אז אני חושב שדווקא צריך לקחת ההזדמנות הזאת, שראינו בתקופת הקורונה, שצלחנו לייצר המון כלי גמישות, הרבה שינויים שבעבר היינו יכולים לחלום עליהם אולי, והצלחנו לייצר אותם, ניוד עובדים, שינוי תפקיד, שינוי מטלות, הכנסה טכנולוגיה. בסוף הדברים האלה הם לא פחות חשובים מהקיצוצים. הקיצוצים חשובים, ובסוף זה נכון, זה גם ערכי, וגם זה, בהיבט התקציבי זה נכון, אבל אני, כשאני מסתכל על העתיד, אני מסתכל על הטווח הארוך, ובסוף אנחנו רוצים מגזר ציבורי שהוא יהיה יעיל יותר. והצורה שהוא יהיה יעיל יותר, זה אם נוכל להנגיש אותו לציבור, בסוף תזכרו מה זה המגזר הציבורי, הוא צריך לתת שירות לנו, האזרחים. וככל שאנחנו נדע להנגיש אותו יותר, כך הוא גם יקשיב. יש מקומות במגזר הציבורי, נגיד בחלק מהמערכות הביטחון, שנראה שאנחנו גם עובדים בשבילם, וגם, אבל בסדר, זה אתה יודע. לא נדבר על מערכת המשפט. הם, אני מבטיח, כן, אני מבטיח לך שהם כאילו, אתה יודע, זה המלחמות הגדולות. אגב, אותך ישראל כץ לא רצה, לא דיבר נגדך, לא רצה לפטר, אבל אתה בטח לא יכול לדבר על זה, כי זה כבר פוליטי. אז אני כאילו, אני בן אדם, אני לא אכניס אותך לפינה. תהיה לי בריא, תודה רבה, קובי בר נתן. תודה רבה, ערב טוב. ערב טוב. אני לא נעים, כאילו, זה מתבקש הרי, אני שואל אותו. בחור זהב. כן, לא נעים. מותק של בחור, אבל תראה, בסוף. בסוף. כולנו עצמאים. כן. כולנו בסוף. הנה עוד, ותראה מי הגיע פה. הגיע פה, מה זה עצמאי? והעצמאי, השולמנים משלמים כל הזמן. עצמאי בשטח. אגב, שולמן, אתה יודע מאיפה זה בא? זה בא מאחד שהיה נכנס למסעדות בתל אביב, שולמן קראו לו, והיה, לא נכנס, היה נכנס וישאל שהוא מי ישלם, שולמן ישלם. באמת? כן, סיפור אמיתי. מעניין. כן. כן.
ראית איך הוא ייבש אותך? ייבש אותך. טוב, גם אני מתייבש, יש לו עוד מעט תוכנית המשעממת שלו, כן. מה יש לכם בתוכנית? תשמע, יש לנו הרבה דברים, אני הולך להפתיע אותך אפילו, הייתי אומר. אוקיי. כי זה מסוג דברים שאומרים, אני הולך להפתיע אותך. ינון מרכיב ממשלה. אתה מבין, אני הולך להפתיע. הוא אחרי ביבי. מי יהיו השרים בממשלתך? סקר של כאן 11, גוש הימין האמוני, 62 מנדטים, אז כבר, אתה יודע, אני מתחיל את הערב, את התוכנית רגוע יחסית, כאילו, אתה יודע, אכלתי איזה משהו טוב. כן. בסדר? נרגענו קצת. נרגענו קצת. שזה יפה, למרות שהגוש שמאל עם ימינה, גם 62. כן. עם בנט כאילו הורג. הוא בדיוק אמר, מה יהיה עם בנט? מה אתה חושב? ילך בסוף איתנו איתם? הוא גומר את הקריירה לדעתי, אם הוא הולך איתם. גם אני חושב שהוא הולך איתנו גם, כן. כן, נו, מה? אבל אסור להגיד, כי זה... אני חושב שאסור לנו להישאר תלויים באוויר בסיפור הזה. מצביע הימין צריכים לדעת שיש גוש ימין. מצביע הימין... מה תעשה? אני חושב שחובתו של בנט, זה חובתנו לדרוש מי התשובות. ביבי יוכל את הלקרת שהוא בישל. בדיוק. מי לא הכניס אותו לתוך הממשלה? לא, זה לא נכון. מה לא נכון? הנקודה הזו לא נכון. טוב, מה עוד יש בתוכנית? הנקודה הזו הייתה הצעה לימינה. נכון, אבל... ובסופו של דבר הם החליטו לסרב את ההצעה הזו. יכול להיות, אתה יכול להגיד אחריות על שני הצדדים, לא רק על צד אחד. אני בין הימין הביביסטי לימין הביביסטי. לא רצו אותם, עזוב, עזוב. אנחנו יודעים את הרקע. אגב, על ינון, אני אגיד, אני חושב שהטיעון הזה גם לא רלוונטי. מה היה כשהקימו ממשלת אחדות? רבותיי, אנחנו... אנחנו רוצים ממשלת ימין. תן לי את המצלמה. זה מה שיהיה, כן. אני רוצה, תן לי לעשות אותו. חיקוי שלי של חיים ומבין. ודאי ורבותיי, אין מהפך. מיד אחרינו הפטריוטים. אנחנו הולכים הביתה תוך כדי סידור הניירות שלנו.